טובים ושלום. תדליק לנו את המעברל. תודה. היינו בסימן קכ"ח סעיף מ"א. נטמא למת שאינו משבעת מתי מצווה פסול מן הדוכן ומכל מעלות הכהונה עד שישוב ויקבל שלא יטמא עוד למתים. הקדוש ברוך הוא הזהיר את שבט הכהנים, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו, כי אם נשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, לבנו ולביתו, לאחיו ולאחותו הבתולה הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש, לא יטמא. רק אלה השבעה הקרובים, אבא, אמא, בן, בת, אח, אחות או על אשתו, רק להם יכול להיטמא, מה שאין כן, לשאר מתים יש לאב דאורייתא. ואם אותו הכהן רשע הולך ונטמא למתים, פסול מדברך ברכת כהנים, לעלות ראשון, לקבל חמישה סלעים בפדיון הבן, לכל הדברים האלה הוא לא נחשב ככהן. לפעמים יש לו איזה קיצור דרך בתוך הקברות, בתוך בית הקברות, אז הוא עובר תמיד דרך שם, וכן על זה הדרך, כל זה מונע בעדו. יש מחלוקת גדולה בראשונים ובאחרונים לגבי קברות הצדיקים. והמסקנה, ששואלים אותנו בלכתחילה עצה טובה, שב ואל תעשה. אבל אם האדם הזה לא שומע לנו, והוא נכנס לקברות הצדיקים, לא פוסלים אותו לא לעלות לדוכן ולא לעלות ראשון, אין בעיה, מעיקר הדין, יש לו על מי לסמוך. הדברים לא נאמרו בפירוש בגמרא במילים מפורשות, אבל יש לנו הרבה ראיות לכאן ולכאן. ולומר חלק מהדברים, כי הנושא נוגע כמעט מעשים בכל יום, בהרבה קברות של הצדיקים אנחנו פוגשים גם את אחינו הכהנים, ולפעמים מתפללים שם, אתה רואה אותם גם נושאים כפיהם, והשאלה אם כל זה טוב או לא, לומר חלק מהראיות. הרמב"ן גם בחידושיו ליבמות סמך א' וגם בפירושו על התורה פרשת חוקת, כך גם הרשב"א שם ביבמות סמך א', הם אומרים שהצדיקים במיתתם קוראים חיים, והצדיקים לא מטמאים גם אחרי פטירתם. כך דעת הרדב"ז בדעת הרמב"ן בתשובה, כך דעת ספר החינוך ועוד. הראיה שלהם בגמרא במסכת כתובות בדף קג כתוב, כשרבנו הקדוש נפטר באותו היום בטלה כהונה. מה פירוש המילים בטלה כהונה? מסביר רבנו חיים הכהן, הובא שם בתוספות, שהיה מותר לכהנים ללכת לאותה הלוויה ולא היה איסור טומאה. שהרי רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא היה ראש הסנהדרין, וראש הסנהדרין הוא נחשב כרבם המובהק של עם ישראל. כמו שמותר לכהן להיטמא לאבא, גם זה כמו אבא רוחני, ולכן בת לכהונה. מסיים רבנו חיים הכהן, הובא שם בתוספות, אם הייתי בזמן שנפטר רבנותם הייתי מטמא לו. אומר מרן בבית יוסף ירא דעה סימן שע"ד, שסובר רבנו חיים הכהן שלא רק ראש הסנהדרין, כשיש לו את התואר הזה בפועל, אלא גם רבנותם, שלא היה לו את התואר הזה באופן פורמלי, אבל הוא היה גדול הדור, תודה. ולכן גם שם יש היתר לכהנים להיטמא לו. אתה רואה שיש בדבר הזה לא רק אמירה של פתגם בעלמא, צדיקים במיתתם קרויים חיים, אלא הם לומדים את הדברים האלה להלכה ולמעשה. ואם ראיה מדברי המדרש, במדרש משלי ילקוט שמעוני משלי מסופר, כשרבי עקיבא נהרג על קידוש השם,
הקדוש ברוך הוא הפיל תרדמה על השומרים. ואז באו רבי יהושע הגרסי, תלמידו, יחד עם אליהו הנביא, והרימו את ארונו. רבי עקיבא כידוע קבור ליד טבריה שם. ואז שאל רבי יהושע הגרסי את אליהו הנביא. אמר לו, אליהו, אמש אמרת לי שאתה כהן. איך אתה מרים את רבי עקיבא? אמר לו, חייך רבי יהושע, אין טומאה לא בצדיקים ולא בתלמידיהם. שוב, גם זה מהווה עוד ראיה נוספת שהצדיקים במיתתם קרויים חיים, ואין בהם, לא שייך בהם, עניין של טומאה. כך מדייקים גם מדברי הזוהר הקדוש. והרעיון שבדבר, מלאך המוות הורג את האדם, שוחט אותו, עושה אותו בסכין פגום, כמו נבלה שעל ידי סכין פגומה נעשה תמה, כך גם המת נעשה תמה על ידי שהורג אותו מלאך המוות. אבל אדם שהוא צדיק, מלאך המוות לא נוגע בו. אדם צדיק מת מיתת נשיקה על ידי הקדוש ברוך הוא, וימות שם משה על פי השם. והגמרא במסכת בבא בתרא בדף י"ז אומרת שלא רק האבות מתו בנשיקה, אלא גם האימהות. אלא שלא יפה לכתוב לגבי אישה את המילה מיתת נשיקה, אבל גם הן מתו בנשיקה. אז אם אותו האדם לא נגע בו מלאך המוות אלא רק בנשיקה, אז הגוף הטהור נשאר טהור. זו הטענה של המקילים בדבר, שאומרים שאין כאן חשש טומאה כשאותו הכהן נכנס, אם זה לקבר רחל אמנו וכיוצא בהם. זאת ועוד, הם מוסיפים. בזמנם שיטת הקבורה הייתה, היו מבודדים את הטומאה על ידי פותח טפח. ואז האיסור יורד מדאורייתא לדרבנן, ובמקום מצווה שאדם הולך להתפלל שם, לא גזרו חכמים. כשאדם שופך את האבנים והאפר ישר על הגופה של המת, בזה טומאה רצוצה בוקעת ועולה. אבל כששמים את הבלוקים מעל הגופה, מרחק יותר משמונה סנטימטר, יש פותח טפח, אין כאן איסור מן התורה. וכשאדם הולך להתפלל שם, לעם ישראל בכלל, או לאנשים מסוימים בפרט, לא יהיה את האיסור דרבנן, יהיה הדבר מותר בלכתחילה. זה המהלך של חלק מגדולי הפוסקים שכתבו להתיר בדבר. אבל התוספות במסכת בבא מציעא בדף קוף י"ד, הראש ועוד, הם חולקים ואומרים שגם הצ...